תשעי בקיצור ספר חרדי. מצוות לא תעשה מדרבנן התלויים בדיבור פה. כל שאינו אומר דבר בשם אמור עובר בלב שנאמר אל תגזול דל. דיברנו על זה קצת שזה קשה לקיים את זה באופן מיוחד. אם אדם אומר דרשה, הוא אומר, הוא אוסף רעיונות מכל מיני אנשים. אולי אנחנו יכולים לסמוך על הרמב״ם. הרמב״ם כתב בהקדמה שלו לפרקי אבות שמקום שזה לא מועיל, הוא לא חייב להזכיר את שם אומרו שם, וכנראה בגלל שהוא כבר מזכיר מגויים. מפילוסופים העולמיים, אם היה אדם שומע שזה גויים גם כן, אז היה פוסל את כל הדברים. בגמרא אנחנו רואים עוד דבר, שאלעזר לא אמר בשם רבי יוחנן, בגלל שכולם ידעו שזה לא הכל, שזה דברי רבי יוחנן. אולי אפשר לומר שהיום אם אדם דורש, הוא דורש את הדברים שהוא ראה בגמרא ושמע מאנשים. קשה מאוד להזכיר את כל הדברים הללו. אנשים, יש שתי סיבות שאדם צריך להזכיר שמו של השני. הוא מדגיש כאן שזה נקרא גוזל את הזכות של השני, כמו שרבי יוחנן רצה שיגידו בשמו. למה? כי כל מי שאומרים שדובר השפוע מפיו ואחרי מותו שפתיו דורגות בקבר, וטובה למי שמזכירים את שמו. יש עוד דבר, שאדם לא יתפאר בדבר שלא שייך לו. רעיון של מישהו אחר צריך להזכיר את זה. זה בעיה גדולה היום. אנחנו, כל הדרשנים מעורב, זה לא דרשה שלהם, הם מעורב ממה שהם שמעו בימי חייהם. עם כל קטע וקטע יגידו, זה שמעתי מזה, זה שמעתי מזה, זה שמעתי מזה, זה יבלבל את השומעים. רצף, ברצף אי אפשר להזכיר כל אחד ואחד כל רגע, מי הוא שמע כל קטע וקטע. אולי בגלל זה אנחנו יכולים לצאת להקל בדבר, אני לא יודע מה לעשות, הדבר הזה מטריד אותי מאוד. איך אנחנו יכולים לקיים את כל הדברים האלה? הפרט הזה. כי אנחנו, בשיעור, כל מה שאני אומר, זה מעורב. בדרשות, מעורב מה ששמעתי, מה שקראתי, מה שאני אומר בעצמי. קשה לי להתחיל על כל קטע להגיד, זה ראיתי בגמרא פה, זה ראיתי במדרש פה, זה ראיתי בספר זה, זה ראיתי, זה שמעתי פה. אני במיוחד קצת מסתמך על הרמב״ם, ואמרתי לכם שהרמב״ם לא הזכיר שמות אלה שמהם הציג את הדברים. אף אגב שכאשר חטא לו חברו מצווה עליו שלא הסתמן בליבו כמידת הרשעים, אלא יאמר לו, מדוע עשית לי כך, כבוע עליהם מצד אוכל תוכיח. דווקא אם יודע מכיר באיש הזה שמתווכח עמו, יקבל ממנו, ואני יודע שיעמוד ברשותו, אז אמור כשם שמצא דבר הדבר, נשמע כמצווה של אמר, לא לומר דבר. שאינו נשמע, זה נאמר על תוכח לץ. זאת אומרת, אם ידוע בוודאות שזה לא יעזור, אף עוד כפי שכתוב, הוכיח תוכיח את המתך הצריך. תודה. כתוב אפילו 100 פעמים, אבל זה כנראה אומר, אם אני יודע בוודאות שזה לא יעזור. אל תצא לריב מהר, ואמרו זה על מתון מתון דל, 400 זוז שווה, זה היה שם, הוא הלך וקרא בגט של פריצות, בסוף התברר ש... זאת הייתה גויה, זו לא הייתה גויה, שלא היה, אין איסור כזה. אין לה מהירות, רק החלטה. אל תנציל במי לדענמה, אסור להפסיק דברי תורה במי לדענמה, מאכילים אותו בכלי רטמים. כמו אומרת שאסור להפסיק באמצע לימוד לדבר דברים אחרים. המפסיק ממשנתו ואומר מה נאה אילן זה, ואיזה מתחיל בנפשו. כתוב על זה בעבור. רק גן אסור לענות את הטלפון? באמצע לימוד? זה לא נקרא שאתה מפסיק, אתה צריך מצד אחר, אז אולי לענות לה. אבל זה אולי משהו חשוב גן, זה... מסתבר שזה מותר בגלל שזה כאילו אתה, כמו שמותר להגיד שלום באמצע תפילה, לענות מצד אחר, אז פה גם כן. או אם כאילו שצדקה, גם אפשר בלי להפסיק. אבל המצאת אסור. אם התורה, אם שואל צדקה, אתה יכול לתת. יכול לתת. רב, אבל המצאת, אמרת זה אסור?
באמצע לימודים? באמצע לימודים לא להפסיק. אין מסכים בסעודה מפני הסכנה. יש אומרים שזה רק היה בזמנם שהיו אוכלים בסביבה, על הצד. אבל שהיום יושבים רגיל, ולא בדיוק אותו חומרה, לכן אנחנו אומרים דברי תורה. ואנשים יותר מכינים בזה מיני שסומכים על השיטה שסוברת שזה רק נאמר על כשאוכלים בסביבה. אין מסכים בית הכיסא מפני סכנת שלי. את הכיסא של ימינו שזה בבית, בדרך מסתבר שאין שם שדים. בכל זאת יש גם כן עניין של צניעות מסוימת, לא לדבר בבית הכיסא. רואים בגמרא שהיו עושים רק נוחרים, עושים רק משהו כזה, סימנים רק. המעלה בדרך, וכן הנאור בלילה ושונה, הוא מפסיק ממשנתו לדברים בטלים מתחייב בנפשו. יישאר מאוחר בלילה ולהיות ער ולא ללמוד, אלא לדבר דברים בטלים זה תביעה יותר גדולה. זה לא זמן שאדם צריך לעסוק בצורכי החיים. למה הוא עוסק בדברים האלה? אסור להפסיק בדיבור משהתחיל ברוך שאמר הלכה ותחנון. אסור להפסיק בנפילין של יד ושל ראש, וכן בגאולה לתפילה אפילו לענות קדיש וקדושה. אסור להפסיק באמצע הליל, אבל לענות מה שמותר לענות בקריאת שמע, מותר לענות גם בלב ועוד כל שכן. אסור להגביה קולו בתפילתו כל כך שיוכל חברו לשמוע. אבל אם הוא נמצא לבדו ויכול לכוון יותר, כשהוא אומר יותר קצת בקול, אז מותר להגיד קצת בקול. אסור לברך בלחש, אפילו תפילת 18 שבלחש, מכל מקום, מכל פנים ישמיע לאוזניו. אל תהיה בז לכל אדם, בין גדול, בין קטן, בין אינו יהודי, בין ישראל, אלא כל אדם יהיה ביניך כליסטים נשמר ממנו. אם אתה לא מכיר אותו, תיזהר ממנו כמו מגנב, לכבדו כשר גדול. לא משנה יהודי ולאומי? לא משנה. אסור לבזות בן אדם. המדרש מספר סיפור כזה, רבן גמליאל, קיבל אורח, שם אותו בגע, נתן לו כבוד גדול. בלילה הוא גנב את כל הדברים, אבל... מרבן גמליאל. אבל היה שם סולם שזה לקח את זה, בלילה. אז הוא לא ידע, זה היה חושך, הוא חשב שיש שם סולם, נפל למטה וקיבל מכה חזקה מאוד. הוא כעס על רבן גמליאל. למה נתן לו כבוד? הוא חשב שהוא לא... זה מה שכתוב. הווה מכבד כל בן אדם כרבן גמליאל וחושד אותו כמו ניסטים, לכן הוא ראית שהוא לא ראית הסולם. זה מה שהוא אמר לו, שאני לא מכיר אותך, אני הייתי צריך לזהר ממך. הכבוד אני צריך לתת לך כמו לשר ולכבד. אבל לזהר אני צריך לזהר ממך, לכן הזהרתי ממך, ולכן הוא טעה בזה. הוא חשב שרבן גמליאל לא מכיר אותו בכלל, אז הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אל תהיה דן יחידי, תמיד תיקח לך שותפים לבי. אל תרבה שיחה עם האישה, אפילו באשתו, אפילו כשהיא טובה, טהורה. להרבות שיחה זה צריך לדעת מה הגדר של להרבות שיחה. שיחה, אתה יודע שאדם צריך לדבר עם אשתו, לתת לה את תשומת לב מה שהיא צריכה ואת ההתעניינות. היו גדולי ישראל שהיו מקדישים לפחות 20 דקות כל יום כשחזרו מהעבודה, מהבית דין, סיפרו לאישה את כל מיני דברים כדי שהיא תהיה כאילו שותפת בכל המערכת החיים שלו. אין אוהבות ככה? מה? אין אוהבות ככה? זה בעל מספר את הדברים שלו? לא, הוא מספר דברים שלא לשון הרע ולא... לא, סתם. זה אין אוהבות לשמוע את הדברים כאלה. הוא אוהב מאוד אוהבות. הוא רוצה להיות שותף בחיים שלו. אז הוא דאג, הרב רמסקי היה עושה את זה כל יום שהיה חוזר, מספרים גם שם זמן שהיה מסתכל על לוח המודעות כדי שיהיה לו מה לספר לאשתו כשבא הביתה. שלא לדבר דברים בטלים שנאמר הגעתם השם בדבריכם. אמר כל הדברים יגידו לך, לא יש לדבר.
לא לבטלים כאילו, כאילו מעיף את הקדוש ברוך הוא חלילה. זה ביטוי חריף מאוד, כדי שנדע לזהר, לא לדבר. אל יפתח פה לשטן, וצריך להיזהר מאוד שלא יאמר לחברו שישתמד, וכן שלא יאמר, אם יעשה את זה לא יהיה יהודי, ויהיה בנים שיוכיח, שאמר דרך אורמה, אחאב עבד מעט את הבעל, והוא יעבוד הרבה, לעשות באמת, זה גרם שהוא עבד את הבעל, כיוון שהוא אמר את המינים האלה. אל תרים עם אדם אף אם יזיקך ממון, אם לא גם לאחריה רעה. היינו שיחתיאך שכל המחתיא חברו כאילו הוא לא. רק מי שמחתיא אותו צריך לכעוס עליו. לא ללמד דברים רעים על היהודים, אפילו הם רשעים, שנאמר אל תלשן עבד אל אדוניו, דור אביו יקלל, אפילו אם הוא מקלל את אבא שלו, אל תדבר. והיית במדרש שהשליש של המלך אמר לאלישע, הנה השם עושה רבות בשמיים, לא יקחי שאי אפשר ביכולת השם לעשות, אלא כך אמר. הדור הזה חוטא כדור המבול שראוי לעשות לרבות בשמיים לשטוף אותו, כמו שכתוב בדור המבול לרבות השמיים איתנו. איך יהיה, מה פתאום הקדוש ברוך הוא יעשה נס כזה גדול? ולכן, כיוון שלשין על ישראל, השיב לו אלישע, אינך רואה ואתה לא, ממנו לא תאכל. כשחייב בחברו ממון, אל ידחה אותו בלך בשור. שנאמר, אל תאמר לרעך לך בשור מחר אתן יש איתך. אף על פי שזה טרחה בשבילו להדליט. זאת אומרת, פה ברור לא מדברים ברשע שאין לו טרחה לסתם דוחה את השני. אלא יש לו טרחה להביא את הכסף. ואף על פי כן, יש לו את הכסף, את הנוצ'ק שילך לבנק או משהו כזה. אפילו שיש לו הפסד מסוים, אם אבל יש לו את זה, אז לא ידחה את החברו. שלא לדבר בדברי סחורה בשבת, שנאמר למצוא חמצך לדבר דבר, אפילו דברים בטלים אסור לדבר בשבת. יותר מה שביום חול, כי כשהגמרא אומרת, לשון המדרש, זאת אומרת, בקושי התירו לומר שבת שלום, עד כדי כך צריך להיזהר בשבת בדיבור, שמה שאומרים שנדרוש בשלום. אסור להתעצל בספדו של חכם. אבל בחנוכה, פורים, בראש חודש, וכמובן חגים, אסור להספיד. אסור למנות ישראל אפילו את בר מצווה, שנאמר לא ימד ולא יספר. אסור לספור, וזה בעיה איך אנחנו סופרים את המניין. כיפות? מה? כיפות? אוי, גם אומרים את המנהג של העולם הוא להגיד את הפסוק. שאת עמך בהחלטות, יש שם 10 מילים. אסור ליתן שלום לרשע מפני דרכי שלום מכוון שנותן שלום לרבו כיצא בחוץ. זה למכות נכון? שמצרים? זה למכות? מה? בשביל לספור. זה למכות זה שמצרים, אני לא הייתי גם. אז אני לא מכיר את המנהג הזה. מכוון שנותן שלום לרבו כיצא בחוץ. ובכן שלח דוד לנבל ואמרתם כל לחי ואתה שלום כל אמר תאמרו לחי עולמים לקדוש ברוך הוא את השלום. אסור לגנוב דעת הבריאות אפילו לדעת של אינו יהודי, להגיד לו שיחשוב. ובספר חסידים באמת דיבר על זה, כשהיו כאלה זה שהגוי אמר להם שלום, הם אומרים לו בעברית ימח שמך. אוקיי, מה זה אסור? כי הם חשב שזה ברכה. אסור לעשות את זה. אבל גם אסור להגיד לו שלום. אסור לה... לא, שלום כתוב שרבי יוחנן זכאי אומר שלום לכל אחד אפילו לגוי, ברוך הוא. מפני דרכי שלום. רשע לא. אני לא יודע בדיוק מה זה רשע היום, כי החילוני זה לא ברור שזה רשע, כי החזון נשתן היום הם לא רשעים, אז שהם תינוקות שנשבו. פרק עשירי. מצוות עשה מהתורה תלויים בפה על ידי אכילה. לאכול ולשתות בשבת ויום טוב. קיבלו חז"ל, מאיפה אנחנו יודעים שצריכים לאכול ולשתות? כתוב, עצרת תהיה לכם. לכן מה שטוב לבן אדם זה אכילה ושתייה. יש אומרים גם ששלוש סעודות בשבת זה דין תורה, ונכתיב שלוש פעמים היום. ויש אומרים שגם הסעודה בראש חודש, ודאורייתא דקרי גם נאמרת, אבל בכל זאת לא צריך לטול ידיים בראש חודש. מספיק שאוכל סעודה אפילו בלי נטילת ידיים. אבל בחג ובשבת צריך סעודה זה עם נטילת ידיים עם לחם.
לאכול ולשתות בערב יום הכיפורים, לכתיב עיניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש. קיבלו חז"ל שרוצה לומר שתאכלו בט' לחודש ויהיה נחשב לכם כאילו התעניתם. כך שזה הכנה לתענית, מכשירי מצווה כמצווה. בעצם הדבר שאדם אוכל שיהיה לו כוח לצום, זה נקרא מכשירי מצווה. לאכול כזית מצה בליל ראשון של פסח, שנאמר בערב תאכלו מצות. לאכול כזית פת בסוכה בליל הראשון של סוכות, שקיבלו חז"ל שלומדים כמו שבפסח יש מצווה לאכול כזית מצה, ככה יש מצווה לאכול כזית פת בליל הראשון של סוכות. עינוי מאכילה ושתייה ביום הכיפורים, זה גם מצוות עשה, שנאמר ועיניתם את נפשותיכם. זה אדם שמענה את עצמו ולא אוכל, הוא מקיים מצוות עשה. הנזהר בפסח מחמץ גם מקיים מצוות עשה, שנאמר שבעה ימים תאכלו מצות. זה לא חובה לאכול מצות, אלא רק שהכוונה תדייק, אבל לא חמץ. אכל מצות ולא חמץ. לכן כשאדם אוכל מצה, הוא מקיים נזהר, לא לאכול חמץ, זה גם כן קיים מצוות. לאכול בשר ולשתות יין ביום טוב, בכל דבר בסמכו של מה שמחת בחקר, זה שיטת הרמב״ם שצריך גם לאכול בשר ביום טוב. אך בגמרא משמע שזה רק יין, לשתות יין. היום, בזמן בית המקדש, היה צריך לאכול בשר של קורבנות. ימינו שאין לנו בית המקדש בעוונות, אז בגמרא משמע שמספיק יין. אבל למעשה אוכלים גם בשר. כן, אבל לא חייבים. זאת אומרת, אם אתה אומר בשר זה לא עוף, בשר זה לא נקרא עוף. בשר זה רק של בהמה. עוף זה לא נקרא בשר. אבל יש מצווה למעשה עכשיו לאכול... לפי הרמב״ם. הרמב״ם סובר שבחג יש מצווה לאכול בשר ויין. אף על פי שאין לנו קורבנות היום, אז הבשר רגיל, אבל בשר זה לא עוף. עוף זה לא מספיק. רק בהמה. הנמנע מלאכול בשר של לא כשר, בהמת מאה, מקיים מעשה דכתיב אותה תאכלו. משמע עבלות מאה, וכן הנמנע מלאכול עוף טמא, דכתיב כל ציפור טובה תאכלו. לדייק. אבל לא לציפור, לא כשר, וגן בדק טמא. זאת אומרת, אם אדם בא למסעדה ונזהר לו לאכול שם את האוכל הלא כשר, אז הוא מקיים מצווה. הוא מבקש רק לשתות שם קולה או משהו כזה, במסעדה של גויים. נזהר, אז הוא מקיים מצווה. חן חגב, תלמד יתיר שלא קראים, תאכל, משמע, אבל אין לה אסור. כולם לאו, הבא מכלל עשה עשר, חן זבחת עם כרחה וצונחה. אה, בלא שחיטה לא תאכלו. זאת אומרת, אפילו בשר של בהמה כשרה, אם לא שחטו אותה כהלכה, אז אסור לאכול אותה. אסור לאדם שיתום כלום עד שייתן מאכל לבהמתו. יש על אדם אקווריום בבית, או ציפורים, או כלב קשור שהוא לא פתוח, או חתול אפילו, שהיא סגורה. צריך קודם להאכיל אותה אחר כך, לאכול בעצמו. כל שכן שאסור לצער בעלי חיים, תקיים אלא צער בעלי חיים דאורייתא, ובכלל מצווה והלכת בדרכיו, מה אומר לכם על בריותיו, שהקדוש ברוך הוא מרחם גם על בעלי חיים, אף אתה תרחם על הבריות. אנחנו לומדים, פה כתוב מכלל מצוות והלכת בדרכיו, והגמרא דווקא במוציא, כתוב שמה, ורחמיו על כל מעשיו. זאת אומרת, שם אנחנו רואים שההנהגה של הקדוש ברוך הוא זה רחמנות על הכל, אז גם אנחנו צריכים ללמוד מזה. זאת אומרת, אם אנחנו הורגים בעלי חיים מזיקים, צריך להיזהר כמה שיותר פחות לצייר אותם. את העכברים וכדומה, כשאנחנו הורגים אותם כאלה. להרוג את המזיקים בצורה, לכאורה משמע מכאן שצריך. בדרך, אם יש דרך פחות כואבת, צריך לעשות בדרך פחות כואבת. למי? לכלב? לא. כשהורגים בעלי חיים מזיקים, עכברים וכדומה. עכברים, נחשים, כל מיני דברים מזיקים, לעשות את זה בצורה פחות מצערת. הילדים, כשאין הילדים, הם תופסים זובים, חותמים להם את הכנפיים. לא יודעים אתם מה עשיתם שטויות כאלה כשהייתם ילדים קטנים. ציפורים, אני עשיתי.
היינו עושים כל... יש כאלה שזורקים אבנים על החתולים וכל דברים. כל הדברים האלה צריך ללמד אותם לזה או לא לעשות את זה. עשיתי עם ציפורים. כל חלב לא תחלו, גדוש כרת. כל דם, אדם הנפש, שבזה הנשמה יוצאת בזה וכרת. אדם האיברים, אדם התמצית שהנשמה לא יוצאת בזה, זה רק בלה. כל נבלה לא תחלו, אין בהמה או חיה ועוף טובים שמתו או ש... השליטה לא הייתה כראוי. חן בהמה שנולדה כל שבעה ימים, לפני שעבר שמונה ימים, אבל ספק נפל והנבלה, שאין שחיטה מתאר אותו. אלא אם כן יודע שכבר עבר עליו את החודשים של ההיריון מלא. טריפה לא תאכלו, אם יש איזה חסרות באחד האיברים בגוף, שחז"ל מנו אותם בתור טריפה, אסור לאכול את הבשר הזה, אפילו שחטו אותו. היינו שירה פסול באחד מן האיברים שקיבלו חז"ל שנטרפה בזה, ואין בהמה, חיה, עוף, יש דין טריפה. לא לאכול גידי נשה, גם לא לאכול איבר מן החי, חתיכת בשר שנחתכה מהבעל חי, אסור לאכול אותה, שנאמר לא תאכל נפש עם הבשר. רוצה לומר הבשר כל זמן שהנפש בו. שלא לאכול בהמה, חיה, עוף לא כשרים, שלא לאכול דגים לא כשרים. לא לאכול שרץ העוף, צריך לזהר מתולעים ומזבובים שרץ העוף, שרץ הארץ ולשמיים, כל אלה תולעים, שצריך לזהר לא, שלא יהיה בה, ייכנסו לאוכל. הרבה פעמים זבובים יתושים נפלים לתוך השתייה בחוץ, אם אוכלים בחוץ בלילה, בקיץ צריך לזהר, וגם כן לבדוק את הירקות. שלא לאכול עורלה, שלוש שנים הראשונים של הפרי, כתוב שלוש שנים יהיה לכם ארבעים לא יאכל, אפילו קליפות וגרעינים של הפרי אסור בהנאה. אבל העלים והעץ עצמו מותר בהנאה, רק הפרי אסור. שלא לאכול חדש, היינו חמישת מיני דגן, עד ט"ז ניסן, מה שגדל לפני פסח, וחוץ לארץ עד י"ז, ונוהג בחוץ לארץ מן התורה. אבל בחוץ לארץ היו מקילים בזה, כי יש איזה... ברוסיה היה להם קשה לעמוד בזה, כי ברוסיה בעיקר היה זורים בקיץ. שם היו מקילים את האיסור חדש. וזו בעיה גדולה. היום גם כן בארצות הברית יש בעיה. ה-OU מתיר את החדש בחוץ לארץ, כפי שגדל אצל גוי. שאלה טוב? מה? שאלה טוב? לא. בזה יש לנו בעיה. ה-OU זה הכשר ש... לא החמירו באיסור חדש, וזה בעיה. כשהייתי בארצות הברית הייתי צריך לדאוג לזה, שלא... אצל החרדים, זה... אבל הדתיים הרגילים אוכלים את ה-OU, וזה לא הקפידו. וקוראים בזה טוב מאוד, נראים. צריך אבל להיזהר בנושא הזה של חדש. למה רק? יש משהו... כנראה שהיהודים באו, אלה שעשו את ה-OU היו באו יהודי רוסיה, ברוסיה הקלו בזה. ברוסיה לא הייתה להם ברירה, היה להם קשה מאוד, בגלל ששם בחורף, לא גדל, זה הכל קרח. עיקר התבואה היה בקיץ, רואים אותה. אז לחכות עוד חצי שנה עד פסח, זה היה להם קשה. הם סמכו על השיטות שאפשר להקל. שלא לאכול תקרובת עבודות כחבים ולשתות יין שנתנסך לעבודת כחבים, שנאמר, שמר לך פן תיכות וקרא לך ואכלת בזבחו. והכתיב ישתו יהיה נסיכם. השתעתם מאוד לנפשותיכם, אז הרע שלא יאכל דבר שיש בו סכנה. צריך לזהר מאוד לא להיכנס לסכנה, לא רק לאכול, לא יודע למה הוא אומר, רק לאכול. גם אסור להיכנס במקום סיכון. לא רק לאכול, שלא לאכול בחורתיו. אפילו בחוץ לארץ בזמן הזה שנאמר, לא תוכל לאכול בשעריך פחות וצומך וככה. ואם הטיל בו מום, הוא רצה לאכול אז עשה בו מום שיהיה מותר לאכול אותו. אסור לאכול את הבכור הזה, למה שנאמר לא תאכל על כל תועבה. היינו כל שתיאבתי לך, מה שאני לא רציתי שתעשו, אני מתאהב את זה, אסור לך לעשות את זה. אסרתי לך להטיל בו מום, עכשיו עברת על העניין הזה, עשית תועבה, אז על זה נאמר לא תאכל כל תועבה. המת את אחיכיו אסורים בהנאה מן התורה. מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה מעגלי הרופאה. כתוב בתלמוד של מרים, ובעגלי הרופאה כתוב, והרפואו שם, כמו שעגלי הרופאה אסורה בהנאה,
גם המת אסור ליהנות ממנו, וזה בעיה מאוד היום שמשתילים חלקים ממת. זה בעיה הלכתית חשובה, לפני שמשתילים איבר ממת זה ראשון רבי מה מותר. לוקחים היום כליות מהמתים, לב אסור בגלל שזה צריכים להרוג את הבן אדם קודם, אז זה היה פסק ברור שעשו את זה ככה. זה דברים כמו קרן, ראית קרן של מת, זה מותר, זה קשה, יכול להיות. אמרתם, מי שצריך את הדבר ממת זה לשאול רב, כי בקרנית של העין, היו על העיניים, שמו קרנית של מת. זה היה רצון להתיר בגלל שזה רק אור. אמר, מי שצריך לקבל משהו מהשתלה, לא מאדם חי, ישאל רב. שלא ללך בחוקות העמים, להיות זוללים וסובים, זה לא רק זה, אני יודע למה הוא כותב זוללים וסובים. ועליהם מחוקות העמים גם כן כתוב בהלכה לא להידמות להם, לא במלבוש, בתספורת, כל מיני דברים גם אסור. הוא כותב דווקא באכילה והשתייה שלהם, אני לא יודע למה דווקא הוא מצמצם את זה. לא הבנתי למה הוא מצמצם את זה. שלא לחתוך בשר מבהמה לאחר שליטה לא אוכלה תקף, אלא ימתין עד שתצא נפשה שנאמר לא תוכלו על הדם. צריך לחכות שהוא מפסיק למות. וזו בעיה גדולה אצל הגויים. הגויים היום בית חרושת חותך את הבשר כשהבימה עוד מפרחסת ואסור לגוי לאכול את זה. לכן גוי כדאי לו לאכול בשר כשהוא יתקשר. לא. בגלל שהם חותכים את הבשר עוד לפני שהבימה מתה, ממש. עוד מפרחסת. שלא לאכול דבר שמאוס, שנפשו קצה בהם או בכלים מאוסים, שנאמר אל תשקצו את נפשותיכם. אסור לאכול דבר מאוס, שבני אדם נגלים מזה. לא לאכול חמץ כל ימי הפסח, עונשו כרת שנאמר כי כל אוכל חמץ ונכרתה. אוכל חמץ בערב פסח לאחר חצי היום, לא כן, הכתיב לא תאכל לאו חמץ, זה עם עצמן פסח שהוא לאחר חצי היום. אוכל ושותה ביום הכיפורים חייב כרת שנאמר כי כל הנפש אשר לא תאונה. שלא לאכול משעלה עמוד השחר, עד שיתפלל, שנאמר לא תאכלו על הדם, לא תאכלו עד שיתפללו עד דין תמחר. אינני יודע למה הוא חיז דאורייתא מהתורה, זה לא מהתורה, זה רק ססמכתא. אסור לאכול מעלות השחר עד אחרי התפילה. אבל אם הוא צריך את זה לאכול בגלל בריאות, או שהוא צריך לאכול כדי שיוכל לכוון... מעלה חדש, חלש גם לאכול, נכון? כן, אם הוא צריך כדי שיוכל להתפלל בכוונה, מותר לו לאכול כמה שצריך קצת. או לשתות, מותר לשתות. לפעמים... לשתות מים בקיץ, לפני שקשה להתפלל. רק הריף סבר שאסור, אבל ככה, לא, אנחנו מסכים שמותר.